האם יש בחירה? כן. האם אין בחירה? אם הוא ענה לתשובה שונה לשאלה האם יש או לאם אין, זה אומר שהוא חווה הבדל. כרובוט, כרובוט, עזוב, אפילו אותו, תכנתו אותו, לא חווה. שם המילה חווה לדבר רובוט, זה כבר... שכף המילה חווה, לא חווה. מבדיל, מבדיל. לא מבדיל. תוכנת להבדיל. יש לי שאלה. יש לו סיגנל חשמלי שהולך ימינה, או הולך שמאלה. האם יש לו סיגנל חשמלי, אני רוצה לדעת את הסיגנלים החשמליים שלו, האם תכנתו אותם לתת אוטפוט שונה ליש בחירה או לאין בחירה? איך עושים? בוגים, אומרים לו, האם יש, האם אין. אם הוא עלה... ומה אתה עושה אם מדי פעם ניתן שונה, לא תמיד ניתן לפעת אותו דבר? אם הוא לא תמיד ניתן אותו דבר, אז נגיד, לא יודעים, נגיד, מקולקל, אקראי, לא יודע. היום הבחירה היא לענות ככה ומחר? אני גם אתן לך תשובה, אני אתן לך תשובה, אני אתן לך תשובה, אני אתן לך תשובה, אני אגיד, הרובוט הזה, התוכנה שלו דפוקה, אבל הוא עדיין מבדיל. כי אם אני מייחס משמעות לרצף אירועים, אבל אני שואל את הרובוט בדקה שבע, בשנייה שבע, יש בחירה? הוא הביא לי אוטפוט. שנייה אחריו, אין בחירה? הביא לי אוטפוט. ואוטפוט שונה, מסקנה, הוא חווה, יש עוד שלב. אני אגיד לך יותר מזה. אם אני שואל אותו שאלה פתוחה, אני לא אומר לו האם יש האם אין, כאילו אני לא אומר לו, יש בחירה, הוא צועק, אין בחירה, הוא מחייך, לא. מספיק שאני אומר לו, האם יש בחירה? אם הוא הצליח ברגע X לענות לי יש או אין, זה אומר שהוא מבדיל. בוא אני אקשה לך עוד טיפה. נניח שהמתכנת של הרובוט הוא גם המתכנת שלך. הוא גם גורם לך לשאול את השאלה. מה זה משנה? לרובוט. מה זה משנה? מה זה משנה? מה זה משנה? זה לא משנה. לא, אנחנו שואלים, אנחנו פה צבא של רובוטים, מנסים לבדוק האם הרובוט הזה מבדיל בין... אנחנו מופעלים על ידי, נקרא לזה, תוכנת... זה לא משנה, זה לא משנה. לא, אתה לוקח, כשאני אומר את המילה מבדיל, אתה לוקח את זה באופן אישי, אתה אומר, אם אתה משהו מבדיל, אתה כנראה מתכוון לומר שיש לו תודעה, שיש לו רצון, לא. רובוט, הנה, פלסטיק. אם אני אומר לו, האם... גם במחשב, אתה מקליד, לא תדע אינטר, הוא מבדיל בין זה לבין שאתה לא תעשה שם כלום. יש הגבלה, גם הרובוט, גם המחשב, אם לא תיגע בו, אז אין למה מחשב חכם, מדי פעם הם יוצאים דברים שונים. בוא נתקדם שנייה. המולקולה, לא יודע מה, במיליארד גלקסיות מפה, היא קצת אחרת, אז הפעם הבאה, פתאום בגלל המולקולה היא, פתאום יגרום לך להגיב אחרת לגמרי. זה בדיוק מה שאמרתי קודם, שלכן יכול להיות שאתה משפיע על מה שקורה שם. עכשיו בוא נלך כזה דבר, מבחינתי, כל... מכניזם, אורגניזם, רובוט, תודעה, תודעה, מפעיל, מופעל, מה שאתה רוצה. אם הוא מבדיל בין יש, אם, ב-X כלשהו, זאת אומרת שיש אצלו, אם הוא יודע יש, אם, אז יש לו, הוא חווה שיש פרימה. עכשיו, למה? עכשיו, אפילו כחוט השערה, כטיפה באוקיינוס, זאת אומרת, כאחד חלקי אינסוף, אחד חלקי אינסוף, הוא יודע שיש, יודע שאין. אתן לך דוגמה. יש דבר שאתה לא יכול לחשוב עליו. כן, על מה אתה לא יכול לחשוב? בכלום, נכון? אתה לא יכול לחשוב על כלום, בעיקרון, אי אפשר, כלום, זה אני תיקון. אתה לא יכול לחשוב על 100% כלום, נכון? לא דבר אחרת, אני לא יכול לחשוב על שום דבר. נכון, שכח, לא יכול לחשוב על שום דבר. עכשיו אני רוצה להוכיח לך, שאחד חלקי אינסוף, אתה כן יכול לחשוב על שום דבר. איך אני מוכיח לך? לא, אתה לא הבנת את המשפט שלי. זה לא שאני לא יכול לחשוב על שום דבר, אלא על שום דבר אני לא יכול לחשוב. אין בעיה, על שום דבר אתה לא יכול לחשוב, נכון? אני טוען שעל שום דבר אתה כן יכול לחשוב, ויש לך את היכולת הזאת לפחות באחד חלקי אינסוף. מה ההוכחה? ההוכחה היא שאתה מסוגל להגיד יש משהו. אם אתה מסוגל להגיד יש משהו, זה אומר שאתה מסוגל לחוות אין משהו, זה אומר שאיפשהו בסוף, בקצה, במרחק אינסופי, איכשהו באחד חלקי אינסוף, בוא נגיד שזה מרחק אינסופי, אבל במרחק אינסופי, אחד חלקי אינסוף, אני כן יכול על שום דבר לא כן לחשוב, בסדר? לא משנה, אני בא להגיד בפשיטות, התודעה שלך היא כרגע לא ב-100% אין, לא, יש לה מינונים שונים, מבחינתי 90, אפילו אחד חלקי אין סוף זה לא מושלם, בסדר? אין לי בעיה לקבל את מה שאתה אומר, גם אם אני כרגע לא מבין את זה ולא מרגיש את זה, אז אין לי בעיה לקבל את מה שאתה אומר. על עצם זה שאתה אומר. ולו גם בהנחה שאולי אני בעתיד ארגיש ואבין את מה שאתה אומר. אני רוצה להגיד לך משהו בהיגיון, סתם, ברמה האישית, שכח את זה. תחשוב משהו בהיגיון. לך יש שני אינטרסים לפחות לא להסכים איתי.
למה שאני אומר, שני אינטרסים. אחד, כדי שמת. מה פתאום שתסכים למשהו שאתה לא חושב שהוא אמת? קודם כל אני אתן לך את הקרדיט, אתה חושב שמה שאתה אומר זה אמת, אתה לא תסכים איתי. ומצד שני, עכשיו תגיד אין לי בחירה, לא משנה. אבל מצד שני, יש לך גם את האינטרס האישי לא להסכים איתי. למה? כי החיים שלך היום הפכו להיות מה שהם בעקבות התפיסת מציאות שלך. ואם בן אדם חי בתפיסת מציאות 40 שנה X, ופתאום אומרים לו, רגע, אבל אתה חושב אחרת. מה, אני חושב אחרת? זה כמו נגיד, תבוא לבן אדם דתי, ותגיד לו, אתה יודע, אתה לא באמת מאמין באלוהים. מה, אני לא באמת מאמין באלוהים? מה אתה מדבר כזה דבר? בגלל המשפט השני שאמרת, ובגלל שאני מודע לאפשרות הזאת, אז אני בכל זאת אתן את הקרדיט. כי היא קיימת, כי אתה לא יכול להתכחש אליה. אז אני בהתבודדות, אני ממשיך לעשות את האפשרות הזאת. אני רק אומר, תהיה מודע לכך, תהיה מודע לכך, שכשאתה אומר משהו שאתה חושב שהוא אמת, תזכור שאתה אומר אותו גם כי אתה חושב שהוא אמת, וגם אחד חלקי משהו אתה אומר אותו כי אתה מנסה להגן על הדעה הקיימת. גם אני זה ככה, בסדר? כל הזמן שאני בנפרדות גם אני ככה. יכול להיות. עכשיו בוא נתקדם קדימה. בוא נתקדם עכשיו קדימה. תודה. אתה לא ציף ציף. לא משנה. בסדר, בסדר, בסדר. טוב, בוא נתקדם קדימה. תבין משהו, מבחינתי, נגיד שאתה רואה אותו מקשיב. דוגמה. דוגמה, אתה רואה אותו מקשיב. עכשיו, כשאתה ראית אותו, אמרת נרדם, נכון? עכשיו, בחוויה שם מבחינתי, לא משנה מה תגיד, החוויה שלך הייתה שונה. מבחינתי. אתה אמרת, תראה, הוא נרדם, לא יופן. עכשיו, אני מרגיש באופן פנימי. שכח את האופן הפנימי, לא אומרתי אופן הפנימי שלך, תקשיב, באופן הפנימי, תקשיב, אני אסבר דרך אחר. אבל מה שאתה לא מבין, אני לא מרגיש שהוא קיים. תקשיב, כשאתה אומר, אני לא מרגיש שאני קיים, אז אתה מרגיש שאתה קיים, אבל אני, המשפט שלך מרגיש, תקשיב, אם אתה לא מרגיש שאתה קיים, למה אתה צריך להגיד את זה כל הזמן? תקשיב, כשאתה אומר, אני מתכוון, תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו, רובוט, תקשיב, אתה טוען שאתה רובוט, נגיד, בסדר, נגיד, נגיד שאתה טוען שאתה רובוט, אני לא אפתח את זה עכשיו מחדש, יותר גרוע מרוב. אתה רובוט דמיוני שמדומיין שאני מעמד, זה כאילו רובוט. אני חלום, אני בתוך חלום של מישהו שחולם אותי, שמכירים אותי ומתכנת אותי מה שאתה רוצה, בסדר? עכשיו תקשיב משהו כזאת. אם אני אבוא לרובוט, נגיד לו, אתה יודע, אתה לא רובוט. הוא לא יתחיל להסביר לי, תראה, אתה יודע, אז לא, מה פתאום אתה אומר לי שאני לא רובוט, שאני לא רובוט, אני רובוט? רק מתכנתים אותי לדבר איתך ככה. עכשיו תגיד לי, גם את זה תכנתו אותך כרובוט, נכון? אני מסביר לך בעיקרון, אתה, אם אתה כל הזמן מנסה להסביר לי שאתה לא חושב שאתה קיים, למה אתה צריך להגיד לי את זה כל הזמן? אתה לא קיים, מי מדבר איתי? אם אתה לא קיים, אז למה אתה כל הזמן אומר, אני לא חושב שאני קיים? האם אתה גם כחוט השערה, לא חושב שיש אפשרות שיש לך מגבלה כלשהי להבין מה שאני מתאר עד הסוף? עוד פעם? האם אתה לא חושב, ולא גם כחוט השערה, שיש איזו מגבלה שלך להבין אותי, ולא גם בגלל שאתה משתמש בשפה, במחשבות. אני יודע שאני מוגבל להבין אותך. אני כמו שאני מוגבל לדעת מה יש מאחורי העץ. אבל בו זמנית, ברמת הפנימיות, אני לא מוגבל להבין אותך, אני מבין אותך. עכשיו בוא נגיד אותך, תקשיב, שאתה, מה אתה אומר לי? אתה אומר לי, אני לא חושב שאני קיים. ואני הראש, ומי אמר את זה? כאילו, אני מה, כאילו, מי שלא קיים מדבר איתי. עכשיו, אם אתה ממשיך לענות לי על זה, זה אומר שאתה חושב שאתה קיים. עכשיו, יכול להיות עוד פעם, יכול להיות שזה 99%. יכול להיות 99%, לא. אני חושב שאתה עכשיו עם הקרן, שיש לך כתוביות שלו. אז אתה כאילו חושב שהמקרן עונה לך, אבל זה לא המקרן באמת עונה לך. אני עד היום, על סמך ניסיוני האישי בחיים, שפניתי למחשב ואמרתי לו, מחשב, מה אתה מעדיף לאכול? או שהוא ענה לי או שהוא לא ענה לי, ואם התחלתי להתווכח איתו ולהגיד לו, יש לך בחירה, אין לך בחירה, הוא לא התייחס אליי. הוא לא היה צריך כל הזמן להסביר לי, אני לא... אתה יודע מחשב אחר. תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו, משהו שקשור גם כן למה שדיברנו פעם קודמת. האנשים בעולם, רובם חושבים הפוך ממך. שבכל עוד שאינסטינקטיבי, אתה מנסה להגן על העמדה שלך, כי אינסטינקטיבי, אתה מנסה... זה אני יכול להסכים שאולי זה נכון. רגע, שנייה. עכשיו, אתה לא צריך להגן על העמדה שלך מפניי, כי אני יותר חושב שאתה רובוט, ממש אתה חושב שאתה רובוט. אתה לא צריך... אני בעדך. אני יותר בעדך ממה שאתה בעדך, בסדר? אני מבחינתי חושב 100% שאתה הרבה פחות מרובוט. עצם העובדה שאני פה,
אני מנסה להראות לך את ההיפוך, אתה אינסטינקטיבית, שאני אומר לך, אתה חושב שיש לך בחירה, אתה מנסה ללכת בו במקום שלו, מה פתאום, אני חושב שאין לי, כי זה המקום של הקונטרסט מול האנשים. אבל אני מנסה להראות לך את ההיפוך, את ההיפוך שלו, תבין? לא, כי אני אומר אינסטינקטיבית, אינסטינקטיבית. אם אתה חי בתפיסה מסוימת, וכל אנשים עוברים לידך, ובהגדרה, וכולם אומרים יש לי בחירה, ואת אומר, מה זה יש לי בחירה? מה זה יש לי בחירה? מה זה יש לי בחירה? אז שמישהו פתאום בא להגיד לך, אתה עוד פעם אינסטינקטיבית אומר, מה זה יש לי בחירה? אני לא מנסה לאיים על המקום שאומר, אין לי בחירה. לא מאיים עליו. אני מבין את אין לי בחירה. אני אומר שכדי שהחוויה הזאת תוכל להיות מלאה ושלמה, צריך לבדוק את האמת, בלי שום אינטרס. כאילו, תחשוב שעכשיו אתה במדבר, ואתה לא יודע מה אחרים חושבים. יכול להיות שכולם חושבים שיש, יכול להיות שכולם חושבים שאין. עוד אין לך את ההרגל לחשוב שיש או הרגל לחשוב שאין. אז אני אומר שאם אתה תבדוק את האמת, אתה תגלה שאתה חושב שיש, אתה תגלה שאתה חושב שאין, ואחר כך אתה תבדוק למה אני חושב שאין, אתה יכול להביא לנו ספר למה אתה חושב שאין. אבל כדי שהחוויה הזאת תהיה שלמה, אתה צריך לראות שאתה חושב שיש, לראות למה אתה חושב שיש, לפרק את הלמה אתה חושב שיש, ואז תוכל לחשוב רק שאין. או רק שיש, זה משנה, תבין? תן סיכום של מה שאתה הבנת. אוקיי, השאלה שלי מצד אחד, לפחות שאני באמת בודק את הדברים מצד מסוים... לאיפה? לא, אני חושב שתן סיכום, לא אם יש לך בחירה או אין לך בחירה. אני מנסה, תן סיכום של מה שניסיתי להעביר כאן, לא לגביו. באופן כללי. לא, כן. כן. מהפיקות שלי איזשהו הגעתי מצד מסוים בין בחירה, אבל... יש פה עוד צד שאומר שאני קודם כל מבין שיש הבדל, עצם זה שאני מבין שיש הבדל בין יש בחירה לאין בחירה. עצם זה שכשאתה שומע את המילה בחירה, אתה לא שומע מילה בסינית, זה אומר שאתה חווה בחירה. נכון, אני חווה הבדל. לא, כי אתה יכול להגיד אני לא חווה הבדל בין יש בחירה לאין בחירה. אני כבר לא יודע מה זה, כבר לא יודע מה. אני אומר לך, אם אתה אומר הוא יכול והוא לא יכול, היא לא יכולה להרים 100 טון והוא יכול. הוא יכול לטפס על החבל והיא לא יכולה. אם אתה מבדיל בין הוא יכול והוא לא יכול, פירושו שאתה מבדיל בין יש בחירה לאין בחירה. אבל אם היית באמת לא מבדיל, למה אתה לא מבדיל בין זה כאילו, למה הבחירה? אתה מבדיל בין צורה לצורה? למה הבחירה? אבל בחוויה. אני מסכים איתך. לא, בסדר. לא, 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 כי הוא מנסה לומר שבהיגיון שלו, הוא אומר, אתה, תראה, אתה יכול לטפס על בניין? נכון. היא לא יכולה, נכון? יפה. אבל הוא טוען, שהשכל שלו אומר לו, שאתה לא יכול לטפס על הבניין, יותר ממה שהיא לא יכולה לטפס על הבניין. זאת אומרת, היא...